שלום לכולם, אנחנו עם שיעור אזרחות והפעם אשכול תקשורת ופוליטיקה בישראל, אחד מאשכולות הבחירה. אני רוצה להזכיר, כשאנחנו מגיעים בבחינת הבגרות לפרק האשכולות, אני ממליץ לבחור, כמו תמיד, באשכול שאותו למדתם בכיתה. זה גם האשכול שאתם צריכים ללמוד ואליו להתכוונן. אבל אם וקרה, ובבחינת הבגרות אתם רואים שאתם לא מצליחים לפתור כמו שצריך את שאלת האשכול שלמדתם בכיתה, תסתכלו על השאלות של אשכולות האחרים. אולי אתם תצליחו לחלץ שם יותר נקודות מאשר בשאלה על האשכול שאתם למדתם והייתם אמורים לענות עליו. מהסיבה הזו גם אם אתם תלמידים חרוצים וגם ככה מתעניינים בנושא. שווה להכיר יותר מאשכול אחד, אבל שוב אני מזכיר, להתמקד תמיד באשכול שאותו למדתם בכיתה, ללכת על בטוח. אז בואו נלמד על אשכול תקשורת ופוליטיקה בישראל, אשכול מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד רלוונטי לחיים של כולנו. אוקיי, אז בואו נתחיל מהבסיס. קודם כל, מה זה בכלל תקשורת? אז מבחינת ההגדרה, תקשורת זה מערכת חילופי מידע והעברת מסרים וקליטתם בין בני אדם, תוך כדי שימוש בשפה, סמלים וסימנים מוסכמים. במובן הזה, גם כשאני מרים את הגבות לחבר, זה גם כן תקשורת, למרות שלא השתמשתי ממש בדיבור. כמובן שמילה כתובה היא תקשורת. כשאני נוסע בכביש ורואה תמונה, יכול להיות של בחור בלי חולצה, יכול להיות של בחורה בבגדיה, וזה מושך את תשומת הלב שלי, זו גם כן דרך לתקשורת והעברת מסרים. כשאני מסתכל על הדגל של המדינה, ויש לו משמעות מאוד מסוימת עם המגן דוד ושני הפסים הכחולים שמסמנים את הטלית, זו גם כן תקשורת וזו גם כן דרך להעביר מידע, המידע שהמדינה הזו היא מדינה יהודית למשל. מכאן אני מבין שהתקשורת היא לא רק בדיבור, היא גם בכתיבה, היא גם בסימנים, היא גם בתמונות וסמלים. כלומר, ישנם אמצעים מגוונים כדי להעביר מסרים בין בני אדם. עכשיו נשאלת השאלה מהם אמצעי התקשורת, אז אמצעי התקשורת זה הערוצים השונים שדרכם אנחנו מחליפים את המידע הזה בעצם, דרכם אנחנו מעבירים את המסרים ודרכם האנשים קולטים את המסרים האלה. כשאני מדבר על אמצעי התקשורת הם יכולים לשמש לתקשורת המונים, כלומר להפיץ במהירות את המסרים וקליטה במהירות של מסרים על ידי אלפים, מאות אלפים, מיליונים של בני אדם בו זמנית. את אמצעי התקשורת אתם כמובן מכירים, העיתונות הכתובה והמודפסת או העיתונות האלקטרונית, הרדיו, הטלוויזיה, האינטרנט, כלומר הרשתות החברתיות, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, כן כן גם טיק טוק, טלפוניה, שלטי חוצות וכולי. והנה מושג די מובן מאליו, תקשורת המונים. אז מה זה בעצם תקשורת המונים? תקשורת המונים זה כשאני משתמש באמצעי התקשורת, ובטכנולוגיה כדי להגיע לכמה שיותר אנשים, לכמה שיותר קהל, בזמן כמה שיותר קצר, באופן פומבי, כלומר ציבורי. כשאני משתמש בטיקטוק ומפרסם איזשהו סרטון, ואני מאוד מאוד רוצה שהסרטון יהיה ויראלי, אני בעצם מנסה להשתמש בטיקטוק ככלי לתקשורת המונים, כדי להעביר את המסר שלי שהוא ייקלט על ידי קהל כמה שיותר גדול של אנשים, בזמן כמה שיותר קצר, וכמובן באופן פומבי, כלומר ציבורי. גלוי לכולם. אם בעבר היה מאוד מאוד קשה להעביר את המסרים במהירות, בצורה ברורה, במרחק גדול, לאנשים רבים, הרי שהיום באמצעות הטכנולוגיה אנחנו יכולים לעשות את זה אפילו בקלות, וממש להגיע לקצה השני של העולם בן רגע. מה מאפיין את תקשורת ההמונים? אז קודם כל, נורא נורא קשה לנו להחליט מי יהיה הקהל שלנו, אנחנו פונים לקהל רחב מאוד, אנחנו גם רוצים כנראה להעביר את המסר שלנו לקהל כמה שיותר גדול ושהוא ייקלט על ידי הקהל הגדול הזה, זאת אומרת, הקהל שלנו הוא הטרוגני, הוא מגוון והוא יכול להגיע אל כולם בו זמנית. כלומר, בפשטות, תקשורת ההמונים פונה אל ההמון. מאפיין שני, תקשורת ההמונים היא פומבית וגלויה, אחרת היא לא הייתה תקשורת להמונים, אלא היא הייתה תקשורת סגורה, צרה, קטנה, רק לקבוצה ספציפית של אנשים. אבל מרגע שהתקשורת שלי היא פומבית, היא גלויה, כלומר כולם יכולים לראות אותה, לשמוע אותה, לראות את המסרים ולקלוט אותם, אני מדבר כאן על תקשורת המונים ופונה אל המוני העם, אנשים רבים. כשאני מנהל דו-שיח זה לא תקשורת המונים, זה שיחה בין אישית. יש קרבה פיזית בדרך כלל כשאני עומד פנים מול פנים עם בן אדם ומדבר איתו. כשאני מדבר על תקשורת המונים, אני לא יכול להיות קרוב פיזית לעשרות אלפי אנשים, מאות אלפי אנשים, מיליונים של אנשים. לכן בדרך כלל מה שמאפיין תקשורת המונים זה שאין קרבה פיזית בין הקהל לבין מעביר המסר. תחשבו על שדרן ברדיו שמעביר שידור ומנסה להעביר איזשהו מסר. הוא לא רואה את האנשים שהוא מעביר אליהם את המסר, הוא גם לא מחכה לשמוע מהם תשובה. אותו דבר כשאתם עושים איזשהו סרטון לטיק טוק, אז אתם לא יודעים באמת מי האנשים שצופים בסרטון. אתם אולי יכולים לדעת כמה אנשים צפו בסרטון והאם הוא נהיה ויראלי או לא, אבל אתם לא באמת רואים שהם צפו ולא באמת עומדים מולם אה, ומעבירים להם את המסר. יכול להיות שאתם בכלל לא מכירים את האנשים האלה. על פי רוב בתקשורת המונים המסר מועבר זמן קצר לאחר האירוע, זאת אומרת הוא אקטואלי. זה כמובן מאפיין בעיקר אה, חדשות. אבל לא רק, למרות שאם נחשוב על זה לעומק, כשאני מדבר על דבר שהוא לא כל כך רלוונטי, לא כל כך אקטואלי, כנראה שההמונים לא ירצו להקשיב לו, הוא לא ייגע בדיוק אל ההמונים, אבל כשאני מדבר על משהו אקטואלי, רלוונטי, שקורה ממש עכשיו, כנראה שהוא באמת ידבר אל ההמונים והם ירצו להקשיב לו. עוד עניין בתקשורת המונים זה שאני מנסה להשיג את הקשב ותשומת לב של הקהל שלי, במיוחד היום שיש לי המון המון ערוצים של תקשורת, אני חייב ללכוד את תשומת הלב של המאזין. התחרות גדולה, התחרות רבה, ואם אני לא אהיה מספיק מעניין... אז כנראה שהוא לא ירצה להקשיב לי, ולכן אחד המאפיינים של תקשורת ההמונים זה באמת להעביר מסרים רבים, אבל שיהיו מהירים, קצרים וקליטים. ממש סיסמאות, ממש דברים שימשכו את הקהל כדי להקשיב למסר שלנו וגם לקלוט אותו. המאפיין הזה יכול להסביר אולי את הניצחון של טיק טוק על הרשתות החברתיות הישנות יותר כמו פייסבוק ואינסטגרם. עוד דבר שמאפיין את הטיקטוק זה הדיבור המהיר, הניסיון לעשות איזשהו catch פרייז, זאת אומרת איזשהו משפט בפתיחה שיתפוס את המאזינים שלנו, איזה משהו שימשוך את תשומת ליבם ויגרום להם לרצות להישאר בסרטון שלנו. זה כמובן גם מסביר את הניצחון של הטלוויזיה על הרדיו או על העיתונות הכתובה שדורשת יותר מאמץ מהבן אדם שמנסה לקבל את המסר, ובטלוויזיה אתה יכול להיות פסיבי, פשוט לשמוע ולצפות במסר. והמאפיין האחרון זה איך מתבצעת תקשורת ההמונים, ואתם כבר יודעים שיש לנו כלי תקשורת שונים, עיתונות כתובה, עיתונות דיגיטלית, רדיו, טלוויזיה, אתרי אינטרנט, רשתות חברתיות וכיוצא בזה. טוב, עד כאן הדברים היו די פשוטים, בואו נצלול יותר לעומק של העניינים, זה אולי קצת יותר מורכב, אבל גם יותר מעניין. אמצעי התקשורת אומנם משמשים לבידור, אבל הם גם אמצעי שמתווך בין השלטון והאזרחים, כלומר עוסקים גם בפוליטיקה. אפשר לומר שבהחלט יש קשר ושימוש ואפילו תלות הדדית בין אמצעי התקשורת לבין קובעי המדיניות. אז מהיכן התקשורת מקבלת את המידע שהיא מפרסמת בכלי התקשורת השונים? המידע יכול להגיע ממקורות שונים, יכולים להיות מקורות רשמיים, כלומר פורמליים, מוסדות ציבור, פוליטיקאים, גורמים בכירים בעלי תפקיד, ויכולים להיות ממקורות לא רשמיים, כלומר מתוך שמועות, אנשים פשוטים. הגורם שמעביר את המידע יכול להיות מוסמך ויכול להיות לא מוסמך. אם הכתב מקבל את המידע למשל מדוברות של משרד ממשלתי, אז כנראה שזה מקור מוסמך. אבל אם הוא שומע את זה מהמאהבת של הפוליטיקאי, אז לא מדובר במקור מוסמך. מקורות המידע של התקשורת יכולים להיות קבועים, יכולים להיות מזדמנים, הם יכולים להיות בעל פה, הם יכולים להיות כתובים. בואו ניתן דוגמה למקור רשמי, הממסד הפוליטי, כמעט כל פוליטיקאי או מוסד פוליטי, מוסד ממשלתי, כן איזשהו משרד מסוים, יש לו מערך של דוברות ויחסי ציבור שהתפקיד שלו לשמור על קשר עם התקשורת. הוא יכול לספק חומר בעל פה או חומר כתוב, הוא מארגן מסיבות עיתונאים, הוא שומר קשר עם הכתבים השונים, הוא מתאם ראיונות אישיים ומוציא הודעות לעיתונות מטעם הגוף או הפוליטיקאי אותו הוא מייצג. עכשיו בואו נדבר על מקור. שהוא לא רשמי. כאן אני מדבר על עובדי המדינה, הפקידים, הם יכולים להעביר לכתבים מידע שהם נחשפו אליו במהלך העבודה שלהם. עם זאת לא מדובר במקור רשמי, כי זו לא הודעה מסודרת של המשרד שבו הם עובדים, אלא זה מידע שהם חשבו שיעניין את הציבור, שכדאי שהציבור ידע עליו, ולכן הם מעבירים אותו לכתבים, בניגוד לעמדת המשרד שלהם, שלא רצה אולי לפרסם את המידע הזה. אז תגידו לי, רגע גל, אבל זה כן מקור רשמי, הרי הם עובדים במשרד הזה, הם יודעים על מה הם מדברים, זה מקור פורמלי. אז אני אגיד לכם, לא, כי כשהם מדליפים את הידיעה לעיתונאים, הם לא פעלו מטעם המשרד, זאת אומרת באופן פורמלי רשמי, אלא פעלו מטעם עצמם. כשמשרד רוצה להוציא הודעה רשמית, או פוליטיקאי רוצה להוציא הודעה באופן רשמי, הוא יודע איך לעשות את זה ויש לו מספיק קשר עם גופי התקשורת. עם זאת בהחלט ייתכן מצב של מצג שווא כאילו מדובר בהדלפה אבל למעשה מדובר באיזשהו בלון ניסוי לבדוק את התגובה של הקהל. זאת אומרת הפוליטיקאי המשרד הממשלתי מאחורי הקלעים בהחלט שלחו את הנציג להדליף את הידיעה הזו הם בהחלט יודעים על זה אבל הם לא מציגים אותה כידיעה רשמית אלא מציגים את זה כהדלפה. אני אפרט על זה יותר בהמשך. בכל מקרה בואו נמשיך עם המקורות בהם שואבת התקשורת מידע. את המקור הבא אתם בטח מכירים, דיווחים מהשטח, אזרחים שמעבירים מידע, בדרך כלל מידע אקטואלי, עדי ראייה, אנשים ששמעו דברים, אנשים שטוענים שהם יודעים דברים. סתם אנשים שמשתפים דברים, אנשי התקשורת רואים את המידע, היום עם הרשתות החברתיות גם אפשר לדעת איזה מידע הוא רלוונטי ואיזה לא, איזה מידע מעניין ומושך את הקהל ואיזה מידע פחות מעניין את הקהל. וגם יש לנו המון עצמאים כמו למשל האחד והיחיד דניאל עמרם. אי אפשר לומר שדניאל עמרם הוא עיתונאי או איש תקשורת רשמי. אבל הוא בהחלט מדווח מהשטח ומנסה לתחקר את האירועים ולהעביר לנו את המידע כמה שיותר מהר בזמן אמת. ובדרך כלל מידע שהוא קצת רכילותי ויש בו באמת עניין לציבור, אבל פחות דברים שהם מהותיים לחיים שלנו ובדרך כלל יותר דברים שהם פיקנטים ויכולים להעביר לנו את הזמן. וכמו תמיד יש לנו את בעלי האינטרסים, המגזר הפרטי שפועל למטרות רווח והמגזר השלישי שהוא לא פועל למטרות רווח לכאורה. אלה כל הארגונים ללא מטרות רווח, ארגונים הפועלים לתועלת הציבור וכולי. הארגונים האלה שומרים על קשר עם אנשי התקשורת ונעזרים בהם בשביל להעביר את המסרים שלהם אל ההמונים. כמובן שהאינטרס שלהם הוא להתפרסם, להצליח, למשוך את הקהל, לשכנע את הקהל, אז כאן נכנסים לנו באמת כל היחצנים, הלוביסטים, סלבריטי וכולי. טוב אז כמו שהבטחתי הנה אני אדבר קצת יותר בפירוט על עניין ההדלפות עניין שהוא יותר מעניין ומאוד מאוד רלוונטי בימינו אנו במיוחד עם כל מה שקורה בפוליטיקה והרשתות החברתיות שהמידע מאוד מאוד זמין ועובר מאוד מאוד מהר בין אם זה טיק טוק או וואטסאפ או טלגרם אז באמת בהדלפות נשאלת השאלה מה המקור של ההדלפה. ייתכן ומדובר באדם שמרגיש שהוא עושה משהו לתועלת הציבור, זאת אומרת הוא מרגיש שיש איזשהו מידע שהציבור צריך להיחשף אליו, מידע שהוא מאוד מאוד חשוב ולכן הוא מעביר אותו לכלי התקשורת בסתר למרות שאסור לו. כאן נתנו את הדוגמה של עובדי משרדי ממשלה שנחשפים למידע כזה או אחר, זה יכול להיות גם אנשים בצבא או במשטרה והם עובדים עם אנשי התקשורת ומעבירים להם את המידע הזה. לצערנו אף גוף לא חף מפשע בעניין הזה ואפילו מבתי המשפט והפרקליטות אנחנו שומעים הרבה פעמים על uh, הדלפות מאינטרסים שונים שלא תמיד הם טהורים. וכאן נכנס העניין שאני טוען שמרבית ההדלפות הן לא באמת uh, הדלפה אלא הן למעשה בלון ניסוי. אותו פוליטיקאי, אותו אדם מפורסם, מנסים לבדוק את התגובה של הקהל, את התגובה של הציבור למדיניות מסוימת, למעשה מסוים, אולי הם מנסים להתפרסם, ליצור באז, להשיג את הכותרת, ואז במקום לבוא בגלוי ולהגיד ישירות, זו המדיניות שלי, זו הדעה שלי, זה המעשה שלי, הם בעצם אומרים, הודלף, זה לא מגיע ישירות ממני, הגיע מבחוץ, אנחנו לא יודעים ממי, נשמע מאוד מאוד סודי, מאוד מסתורי, מאוד מאוד מושך. ואז אנחנו שומעים על המעשה או על המדיניות. זה מאפשר לאותו קובע מדיניות או אותו אדם מפורסם שביצע את המעשה, רוצה לבדוק אם הוא יכול לבצע את המעשה, אולי סתם להשיג פרסום, הוא יכול לבדוק איך הציבור מגיב אל המידע או אל המעשה או הרעיון הזה שהוא מנסה להעביר. אם הוא מגיב בחיוב, הוא יאשרר את הדברים, הוא יאמץ אותם. אם התגובות לא אוהדות, הוא יכול להכחיש, להגיד שסתם מטנפים uh, עליו וכולי. ומכאן המסקנה שהרבה פעמים לא מדובר בהדלפה ממקור מסתורי, אלא מדובר בקובע המדיניות עצמו, באותו סלבריטאי בעצמו, שהם בעצם אלה שמדליפים את המידע באמצעות כל מיני יועצים ואנשי תקשורת, בשביל לקדם את האינטרסים שלהם או לבצע את הניסוי הזה, איך הקהל יגיב לדברים. אז הנה פה נתתי שתי דוגמאות. הודלף הדואט החדש של עומר אדם ונועה קירל. אני משער שגם עומר אדם וגם נועה קירל יודעים מי הקליט את הדואט החדש. לכן אם ההקלטה דלפה, קל מאוד לדעת מי המדליף. אלא אם כן, הם רצו שאותו מדליף באמת ידליף. עכשיו, אני לא יודע מה איתכם, אם אני הייתי עובד עם עומר אדם ונועה קירל, שכנראה מעורב שם הרבה מאוד כסף, לא הייתי רוצה למעול באמון שלהם, הייתי רוצה להמשיך לעבוד איתם. ומכאן ברור לכולנו בעולם הרכילות, ערב טוב עם גיא פינס. לא באמת מדובר בהדלפות, זאת אומרת זה רק הדלפה לכאורה, יש כל מיני יחצנים ומשתפי פעולה שעובדים ביחד ושני הצדדים מרוויחים מזה, וככה בעצם הם יוצרים איזשהו באז לקדם את הדואט החדש שלהם. אז שלא יעבדו עליכם. והנה הדלפה ממש ממש מהזמן האחרון, נתניהו שקרן בן שקרן, האזינו לסמוטריץ' מטנף על יושב ראש הליכוד. תראו, מישהו בענייני הפוליטיקה הוא... ודאי וודאי יודע שתמיד יש סכנה שהם מקליטים אותך, לא לסמוך על אף אחד, אפילו לא על אשתך. ולא רק שאתה יודע שהם מקליטים אותך כל הזמן, אלא כל הזמן גם אתה עם מכשיר הקלטה מקליט את האחרים. אז האם במקרה סמוטריץ' אמר את המשפט ומישהו הקליט אותו? יכול להיות. או שאולי סמוטריץ' הקליט את עצמו, אומר את המשפט. ולא במקרה, בעיתוי הזה... הוא פרסם את ההקלטה, כמובן שלא סמוטריץ' שלח את ההקלטה בעצמו, אלא שלח מישהו שישלח את ההקלטה הזו, אבל סמוטריץ' ידע ששולחים את ההקלטה. ומדוע, מה הוא מרוויח מזה? באותם הימים לפני הבחירות, סמוטריץ', שהתאחד במפלגה שלו ביחד עם בן גביר, שם לב שבן גביר, שהוא לא הראשון במפלגה, לא עומד בראשותה, צובר הרבה מאוד מאוד כוח. הערצה מהציבור. סמוטריץ', שעומד בראש המפלגה, רוצה להראות שגם לא יש סיי במפלגה, שגם הוא אדם חשוב, שגם הוא מביא קולות למפלגה. והנה סמוטריץ' מפרסם הקלטה שבה הוא מראה איך נתניהו ניסה לחבור אל הערבים ולהקים איתה ממשלה, וסמוטריץ' שם לו גבול ואמר לו, אני לא אשב בממשלה יחד עם הערבים. ובכך גיווה סמוטריץ' להציג את עצמו כטוב, כחזק, כבן אדם אידיאולוג שיודע לעמוד על שלו. לעומת נתניהו, וכמובן אולי לזכות בקולות גם על גבו של נתניהו, אבל גם בהערצה על גבו של סמוטריץ', שאיים לגנוב לו את הבכורה והמלוכה בתוך המפלגה. אז גם כאן, שלא יעבדו עליכם. אז כמו שאתם בטח מבינים, לתקשורת יש תפקיד מהותי מאוד בחיי היום-יום שלנו ובהעברת המידע לציבור. אז מהם התפקידים השונים של התקשורת? ישנם תפקידים רבים, לא להיבהל כי הדברים הם די ברורים מאליהם. נתחיל עם... תפקיד ראשון או תפיסה ראשונה לפחות למה צריכה לייצג התקשורת אז התפיסה הזו מדברת על זה שהתקשורת צריכה לייצג דיווח אובייקטיבי של המציאות. כאן כבר יש לנו בעיה כי המציאות היא סובייקטיבית כל אחד יכול לתפוס אותה אחרת אז יגידו שיש על התקשורת את החובה לעשות השתדלות לא לעשות הטיה הדברים ולהציג אותם ממש עובדתית, ללא נרטיב, ללא דעות אישיות. כלומר, התקשורת צריכה לדווח, לדווח נתונים, לדווח אירועים, אבל לא להכניס כאן את התחושות של אותו כתב ספציפי או אג'נדות מסוימות של הערוץ שיכולות להשפיע על הדעה של הציבור. הדיווח הוא כמובן גם ברמה המקומית, גם ברמה העולמית, גם בתחום הפוליטיקה וגם בתחום הבידור. על אישים, ארגונים, כל מידע שיש לציבור עניין בו בעצם. הודות למידע הזה שיעבור בתקשורת, ואם הוא אכן יעבור בצורה אובייקטיבית, מהימנה, יוכל הציבור לצייר לעצמו תמונה של איך נראה העולם, כי הרי אנחנו לא יכולים להיות בכל מקום בכל זמן ולדעת כל דבר. ועם המידע העובדתי הזה נוכל גם לצייר לעצמנו השקפת עולם, גם בפוליטיקה וגם בתחומים אחרים. אבל אם התקשורת תהיה מוטית, ותעשה לנו שטיפת מוח, אפילו תעמולה, אז האנשים לא יוכלו לגבש את השקפת עולמם האמיתית, אלא למעשה אנחנו כופים עליהם השקפת עולם מאוד מסוימת, בכך שאנחנו מונעים מהם מידע מסוים ומדגישים מידע מסוים אחר, כדי להשפיע על מחשבתם ותחושותיהם. כאן בחרתי להביא דוגמה, כתבת שאני מאוד מאוד אוהב, כתבת uh, לעניינים פוליטיים, דפנה ליאל, ערוץ 12. והנה בכתבה, הכתבה מפרגנת כמובן, כי באתר ששייך לערוץ 12, כותבים עליה ככה היא באמצע. בשמאל קוראים לה ביביסטית. בימין צועקים שהיא שופר של הקרן החדשה, כלומר יש לה דעות שמאליות קיצוניות. כלומר, קשה באמת להבין מה הדעה, מה האג'נדה הפוליטית שלה, ולכן זה מראה שהיא באמת תומכת בגישה הזו של דיווח אובייקטיבי, היא מעבירה את העובדות, היא מעבירה את הדברים כלשונם, היא ביקורתית כלפי כל הצדדים, ובכך שהיא מראה את קשת הדעות השונות ומתווכת לנו את המציאות על רב גווניותה, כל אחד שמאזין לה יכול לבחור איפה הוא רואה את עצמו לאור הדיווחים שלה. ואילו כאן הגישה ההפוכה שטוענת שתפקידה של התקשורת הוא דווקא הפוך, לתת לנו פרשנות סובייקטיבית, להשמיע את הדעות, וכך גם להשפיע על הדעות שלנו. מובן שאין הגישה אומרת להשמיע רק דעה אחת, כל אחד שישמיע את הדעה שלו, אבל אם אנחנו רוצים שאנשים באמת יגבשו דעה, הם צריכים לשמוע אנשים שגיבשו דעה, ולא אנשים כאלה שהם מהאו"ם וכל הזמן בעד כולם, ומראים לנו את כל הגישות השונות. לא, שכל אחד יביע את דעתו וינסה לשכנע אותנו. כאן יגידו, יש בעיה, ערוץ אחד מדגיש רק uh, גישה אחת, ערוץ אחר מדגיש רק גישה אחרת. איך אנחנו נדע עכשיו? יהיה תלוי באיזה ערוץ נצפה. אז חסידי הגישה הזו יגידו, מה הבעיה? יש ערוצים שונים, שכל אחד יצפה בערוץ שמתאים לגישה שלו. וכאן אני אומר שדווקא כן יש בעיה גדולה, כי אז זה תלוי איפה אני מסתובב. כי אם בבית שלי שמעו רק דעה מסוימת, אז אני לא אחשף לדעות האחרות, ואז אני לא יכול באמת להיחשף למגוון הדעות, כי בבית שלי ראו רק את הערוץ הזה, שמשמיע רק את הדעה הזו, או במקומות שאני מסתובב, השמיעו רק את הערוצים האלה, הם, למשל במספרה, בציפורניים, וכולי. חסידי הגישה יגידו גם ככה, שאתה גדל בסביבה מסוימת, עם דעות מסוימות, כנראה שגם ככה זאת תהיה הדעה שלך, ואתה תושפע ממנה ותשתכנע ממנה. אז להם אני אגיד אם זה ככה אז איפה חופש הבחירה הרי הכל כתוב אבל הרשות נתונה. אז באמת הגישה השנייה מדברת על הפרשנות על הסובייקטיביות התקשורת היא לא רק מקור שמדווח מידע עובדתי אלא הוא גם צריך לתת. הסברים סביב המידע, הוא צריך לתת פרשנות סביב המידע, הוא צריך לתת לנו דעות, תחזיות עתידיות, הערכות, להסביר את המשמעות של האירוע, וכאן יש גם מקום לתחושה האישית שהיא לא תמיד עובדתית, לפעמים היא סובייקטיבית, זאת אומרת לתחושות, רגשות. ולא סתם בחרתי את הכתב, עמית סגל, גם הוא מערוץ 12, שדעותיו ברורות וידועות, הוא לא מסתיר אותן. לדעתי עדיין הוא מצליח להיות כתב מצוין, אבל דבר חשוב הוא שכשאנחנו שומעים את דבריו לזכור שאולי כשהוא אומר את הדבר הזה או את הדבר האחר, יש כאן גם איזושהי אג'נדה שעומדת מאחורי הדברים ומאחורי הפרשנות שלו, שלא תמיד היא בהכרח הפרשנות המלומדת ההיסטורית ולעיתים היא קצת פרשנות תעמולתית, אישית, פרטית. שבא לשקף את דעותיו, תחושותיו ורגשותיו, שאולי הן שונות מתחושותיו, רגשותיו ודעותיו של כתב אחר. וכאן ניצב לנו ויכוח ישן יש או האם על התקשורת להיות מדווחה, כלומר עובדתית, אובייקטיבית, ללא עמדות אישיות, אך ורק עובדות של הדברים שקרו, כך שכל אחד יוכל אחרי זה לעצב את השקפתו בעצמו. מצד שני יש שיגידו שזה מאוד מאוד יבש ושהתקשורת לא רק צריכה אלא חייבת להיות תקשורת מעורבת. כלומר לצד העובדות שהוצגו להביע גם עמדות מפורשות, השקפות עולם סובייקטיביות, אג'נדה ובכך לנסות להשפיע. תראו, אני לא אזלזל ואגיד שזה לא דבר חשוב, במיוחד כשאנחנו מדברים על אנשי מקצוע ותיקים הרבה מאוד שנים, שיכול להיות שלדעה שלהם, להשקפה שלהם המלומדת, באמת יכולה להיות השפעה מהותית, ואולי באמת חשוב שהם יביעו בגלוי את דעתם האישית. ומצד שני, כשאני שומע חדשות אני רוצה לקבל את העובדות, לדעת מה באמת קורה ולא לקבל איזשהו תשדיר תעמולה שנועד לקדם פוליטיקאי כזה או אחר או השקפת עולם כזו או אחרת. אני מוכרח להגיד שהיום אני מרגיש שבהרבה מאוד uh, ערוצים בתקשורת יש ניסיון לעשות שילוב בין הדיווח העובדתי לבין התקשורת המעורבת שמשלבת באמת את הדעות האישיות ואפילו באמת לשמור על גיוון גם מימין, גם משמאל, כן, מכל קשת הדעות. וזה באמת דבר מבורך כאשר שומרים על האיזון כמו שצריך ואין הטייה. עם זאת ישנם ערוצי תקשורת שלא שומרים על אובייקטיביות, הם גם אומרים זאת בגלוי, שיש להם אג'נדה מסוימת שהם מנסים לקדם. ולכן שמתי כאן את שתי התמונות של חדשות 12 שטוענות לאובייקטיביות, הצגת כל הדעות, הצדדים השונים, מתן חופש הביטוי. זאת אומרת גם עובדות וגם פרשנות ולעומתם ערוץ חדש יחסית ערוץ 14 שהוא מביע אג'נדה ימנית מובהקת תמיכה מובהקת במועמד מאוד מאוד מסוים מפלגה מאוד מאוד מסוימת דעות מאוד מאוד מסוימות כל הכתבים בעלי אוריינטציה מאוד מאוד מסוימת ופחות יש נטייה להשמיע את הדעה האחרת, לארח אנשים שמשמיעים דעה אחרת, זאת אומרת אין את המגוון, הדיווח פעמים רבות איננו עובדתי אלא מוטה, מנסה להשפיע על דעת הקהל, ומלכתחילה הם אומרים שזהו הקהל שהם מכוונים אליו, וזה מה שהקהל שלהם רוצה, וגם אם מציגים את הדעה האחרת או מביאים נציג שישמיע את הדעה האחרת, נורא נורא מתנצחים מולו, נורא נורא מקשים עליו, ואף לועגים לא לו. האם בתקשורת יש לנו מקום גם לערוץ כזה? האמת היא שלדעתי כן. זאת אומרת, אם מפריע למישהו שיש גם ערוץ כזה, שיש לו אידיאולוגיה מאוד מאוד מובהקת ודעות מאוד מאוד ברורות, שיפתח ערוץ מתחרה עם הדעות השונות והאחרות מהערוץ הזה. אבל כמובן, אני מקווה שתמיד תמיד יהיו הערוצים שחורטים על דגלם את האובייקטיביות, את השמעת הדעות השונות, ולשמור באמת על האיזון העדין הזה בין הדעות השונות. אחרת אנחנו נהיה בבעיה ובפילוג רציני וגם האנשים לא יוכלו לדעת באמת אם הדעה שמגבשים לעצמם היא נובעת מתוך שטיפת מוח ובורות, חוסר היכרות עם דעות אחרות או האם זו באמת הדעה שבה הם מחזיקים מתוך רצונם החופשי לאחר שהכירו את כל קשת הדעות. עוד uh, תפקיד של התקשורת זה תיווך בין פוליטיקאים לציבור בין אם ירצה ובין אם לא נרצה. הפוליטיקאים משתמשים בתקשורת כל הזמן, משתמשים בה גם כדי להעביר מידע ולפעמים אפילו לנסות כל מיני דברים ולבדוק את התגובה גם של התקשורת, של המומחים וגם של הציבור למהלכים שלהם או לרצונות והדעות שלהם. הם יכולים להשתמש בה כדי לקדם את עצמם, לקבל יותר חשיפה שאולי תביא להם בעתיד גם יותר קולות ולהיכנס לתודעה של האנשים. במובן הזה כמו שאומרים אין פרסום שלילי. למרות שבהחלט יש פרסום שלילי, בטח שבפוליטיקה. פה גם, כמו שבחרתי לשים בתמונה, נמצאת ארץ נהדרת עם תפקיד מאוד מאוד חשוב, גם בהנגשת מידע לציבור, כמובן, במובן של תקשורת מעורבת, מידע סובייקטיבי פעמים רבות, כן? עם הרבה שימוש בציניות והומור, וגם המון המון ביקורתיות. אבל הרבה פעמים פוליטיקאים... אוהבים את החיקוי שלהם כי זה מראה שהם בעניינים, שמדברים עליהם, שהם חשובים ושהם על המפה וככה הציבור מכיר אותם ויודע אולי לבחור בהם, אולי להקשיב להם. בניגוד לפוליטיקאים אחרים שאם הם לא שם, כמו שאומרים, אם אתה לא שם אתה לא קיים ואז אפילו לא לוקחים אותם בחשבון כשבאים להצביע בבחירות. עם זאת כמובן יש פוליטיקאים שמאוד נעלבים מהחיקוי שלהם או שמרגישים שנעשה להם עוול, שהם מכריחים אותם, שמציגים דברים שהם עושים שהם טובים כדברים לא טובים, אז זה כמובן פועל לשני הצדדים. עוד עניין אה, על היחסי גומלין האלה בין הפוליטיקאים והתקשורת והמעורבות הזו בין הפוליטיקאים והתקשורת כדי להגיע לציבור, זה לשאוב מידע מהתקשורת. אז כמו שאמרתי, זה באמת יכול להיות איך התקשורת, המומחים, הציבור, רואים אותי, את המדיניות שלי, את הדעות שלי, אבל זה גם יכול להיות מידע על איך הציבור רואה את האויבים שלי, את המתחרים שלי, מה המהלכים והתוכניות של היריבים שלי, כך שבאמת במובן הזה לתקשורת יש תפקיד מאוד מאוד חשוב מבחינת העולם הפוליטי, גם מבחינת קובעי המדיניות, הפוליטיקאים עצמם, וגם מבחינת הציבור. קשה לחשוב איך בלי כלי התקשורת השונים, כמובן לא רק ערוצי הטלוויזיה והרדיו, אלא גם הפייסבוק, טוויטר, שהוא מאוד מאוד חזק עבור הפוליטיקאים, ואפילו הטיקטוק, איך באמת היו מצליחים להעביר מסרים להמונים הפוליטיקאים, גם על הדברים שהם עושים, על הדברים שהם רוצים לעשות, על הדעות שלהם, על מה צריך לקדם, מה צריך אולי לעצור ולבלום, באמת מעניין. זה מחבר אותנו בעצם לתפקיד הבא, אולי התפקיד המשמעותי ביותר בעיני רבים של התקשורת, שזה פיקוח וביקורת השלטון. כאן חשוב להדגיש, כפי שכבר למדתם, התקשורת היא מנגנון פיקוח וביקורת השלטון בלתי פורמלי, זאת אומרת, היא לא מקבלת כסף מהמדינה כדי לבצע את תפקידה של פיקוח על מערכות המדינה, כלומר על הממשלה, על הפקידות, ועדיין היא עושה את התפקיד הזה. התקשורת מנגישה לציבור מידע, הרבה פעמים מידע שהציבור לא היה נחשף אליו אלמלא התחקירים והכתבות שמופיעות בתקשורת, אלמלא מאמרי המידע והביקורת שמופיעים בתקשורת. מהסיבה הזו נהוג לכנות את התקשורת כלב השמירה של הדמוקרטיה. אמנם התקשורת בפני עצמה, בזכות עצמה, לא יכולה לעצור את הממשלה, את קובעי המדיניות, את בעלי התפקידים, אבל היא בהחלט יכולה לגרום ללחץ ציבורי כדי לעצור מדיניות שהיא... בסדר או לא בסדר, לקדם מדיניות שהיא בסדר או לא בסדר, בהחלט התקשורת יכולה גם להשפיע על דעת הקהל, ויכולה לזרז לקדם דברים. הרבה פעמים חקירות התחילו בזכות דברים שנחשפו בתקשורת לראשונה. כאן אנחנו רואים תמונה קצת עצובה של איזשהו כלב נחייה, שהוא אמור להיות כלב השמירה על הדמוקרטיה כמו התקשורת, אבל אף שלו סתום ולכן הוא לא באמת עושה את תפקידו כראוי. זוהי נימה ביקורתית מסוימת על התקשורת ועל התפקוד שלה במובן הזה של פיקוח וביקורת השלטון שאולי צריכה לעשות בו קצת יותר מאמץ אבל שוב זה בעיני אלה שרואים בפיקוח וביקורת השלטון את התפקיד העיקרי של התקשורת. עוד תפקיד של התקשורת זה במה למגוון של דעות זאת אומרת ריבוי דעות פלורליזם. כמובן במדינה דמוקרטית אנחנו רוצים שיהיה ריבוי דעות ואנחנו נותנים לגיטימציה להשמעת הדעות השונות ומגלים סובלנות, כלומר אנחנו לא משתיקים ומאפשרים לדעות השונות להתקיים. התקשורת יכולה לתת לגיטימציה או דה-לגיטימציה לנושאים שונים, לדעות שונות ולקבוצות שונות בחברה. התקשורת יכולה לקבוע מי יקבל במה וחשיפה. מי לא יקבל במה וחשיפה, כאשר הוא מקבל במה וחשיפה, באיזה אור נציג אותו, האם באור חיובי או באור שלילי, כמה חשיפה הוא יקבל, למשל באיזה שעות נשדר אותו, באיזה תוכניות נראיין ונארח אותו, ולדברים האלה יש השפעה עצומה גם על רוח הציבור, על דעות הציבור, וגם בכלל איזה ציבור נחשף למידע. מכאן אנחנו מבינים לא רק כמה כוח יש לתקשורת, אלא אנחנו מבינים גם כמה חשיבות יש לה. ההשפעה. לכן גם חשוב שיהיה מגוון, מגוון גדול של ערוצי חדשות, מגוון גדול של רשתות חברתיות, מגוון דעות ברשתות החברתיות. שיאפשרו חופש ביטוי גם לכתבים וגם לקוראים, גם לעיתונאים וגם לכתבים. שיהיו כמה שיותר בלוגים, ציוצים בטוויטר, ואפילו... טוקבקים שיכולים להשפיע למרות שהיד קלה על המקלדת כמו שאנחנו יודעים ושזה לא מקור מוסמך הרבה פעמים והכי קל לכתוב בעילום שם כל מיני שטויות שאין להם שום אחיזה במציאות. אבל באמת המגוון הזה הוא חושף אותנו להמון מידע, המון דעות שונות וכך אנחנו יכולים לעצב את תפיסת עולמנו ולהיחשף גם לדברים שאולי פחות הכרנו או פחות היינו שומעים אלמלא התקשורת הייתה באמת נותנת במה למגוון הדעות. תפקיד נוסף ואולי ההפך מהתפקיד שראינו עכשיו של הפלורליזם של במה למגוון דעות הוא דווקא הסוציאליזציה כלומר החברות. להפוך פרטים לחלק מהחברה להכניס את כולם יחד תחת מטריה אחת. יש איזושהי אחריות חברתית איזה שהם גורמים שהם משותפים בחברה דברים שיעזרו לנו לתפקד ולהתקיים יחד כחברה. מכאן שעל התקשורת לתת ביטוי לסמלים, לערכים תרבותיים, להביא לאיזושהי הזדהות, לאיזשהו קולקטיביזם ולאיזושהי הסכמיות רחבה בחברה שתאפשר את ההמשכיות והקיום שלה. איך אפשר לעשות את זה? למשל, לציין חגים, מועדים. כל מיני ערבי התרמה כאלה של ערבות הדדית, עיסוק בתכנים שמדברים על ההיסטוריה, על התרבות והערכים, והדבר הזה עלול ליצור מתח מול התפקיד שדיברנו עליו רק לפני רגע, של הפלורליזם והבמה למגוון של דעות. כי כשאני מדבר על חברות, אני בעצם אומר שיש תרבות מסוימת, שהיא תרבות הרוב, שהיא התרבות המוסכמת, השלטת, שצריכה להמשיך. ואז מה קורה עם אותם מיעוטים שאולי לא מזדהים, או לא מרגישים שייכים במיוחד, לתרבות הזו, שאולי הם לא רוצים לעבור את תהליך החברות ולוותר על כל מיני ערכים מסוימים שהם מחזיקים בהם ולהצטרף לערכים המסוימים שהם בקונצנזוס. אז התשובה היא שאכן יש מתח, אבל על התקשורת למצוא את האיזון, לשלב גם וגם, גם לתת את הפלורליזם, את המגוון, גם אם מדובר במיעוטים, ואכן אנחנו רואים את זה, למשל בכאן 11 אנחנו רואים שיש תוכניות בערבית, תוכניות שמדברות על ההיסטוריה משני הצדדים. אבל גם תוכניות שמדגישות את הייחודי, ובוא נגיד במקרה של החברה הישראלית, יותר את הפן היהודי, מסורתי אם תרצו. וכן, גם את העניין הישראלי המשותף של כולם. טוב, אז אנחנו לקראת סיום, והנה עוד תפקיד, אחד לפני אחרון, הבידור. בסוף היום, אחרי העבודה, לאנשים אין כוח לחשוב, אולי אחרי לימודים, הם רוצים משהו פשוט לבהות בו, בלי להתאמץ יותר מדי. שזה אומנם עצוב, אבל נכון, אז באמת אחד הדברים שהתקשורת מספקת לאנשים זה בידור ושעשוע. איזשהו כלי להפיג מתחים. לעיתים התקשורת משתמשת באמת באמצעי הבידור האלה בשביל להעביר ביקורת באמצעות סאטירה. הומור. הדבר הזה דווקא כן מעורר מחשבה, יכול להציג כיוונים שונים. למרות שלצערנו לא משנה כמה ארץ נהדרת יעשו מערכונים וכמה נגיד וואו כמה שהם צודקים, אנחנו רואים ש-20 שנה כבר ארץ נהדרת קיימת והדברים לא ממש משתנים. הכל נשאר אותו דבר ואנחנו צוחקים. כאן יש גם ביקורת על הסיפור הזה של הבידור, שהתקשורת לפעמים מסיטה את המחשבה שלנו מהדברים החשובים באמת, למעשה מרדימה אותנו. עם כל מיני תוכניות, תסלחו לי קצת רדודות, כמו גולדסטאר. עם דניאל יונה וכיס המותג, אנשים שעושים מעצמם צחוק בסצנות מבוימות, משחקים אותם מטומטמים, אבל למעשה מי שמטומטמים באמת הם מי שצופים בהם, ואז הם מקבלים כסף והולכים איתו אל הבנק. אז מי הם באמת המטומטמים בסיפור? כנראה שאלה שאפשרו לאנשים כאלה להיות כוכבים. זה בעיה חברתית קשה ביותר, כי אז אנחנו גם מקבלים מהם דוגמה, והם מבינים שכדי להצליח בחיים, להתעשר, להתפרסם, אנחנו צריכים להיות מטומטמים. כי מי שחכם, מוצלח, מוכשר, עובד קשה, הוא לא יצליח, כמו דני ליונה וקייס המותג. אולי בעצם כל מה שצריך זה לא כישרון, שכל, עבודה קשה, אלא להיוולד, להיות הבן של האדם הנכון, ודי לחכימה ברמיזה. אז במובן הזה, היותה של התקשורת אמצעי של בידור, היא יכולה להיות גם אמצעי מאוד חשוב לפיקוח וביקורת השלטון, אבל גם אמצעי שמונע את הפיקוח וביקורת השלטון, וגורם לאזרחים להתעסק בזוטות, דברים לא חשובים, שעשוע, במקום להתעסק בדברים החשובים. זו אגב תופעה היסטורית שזוכה לכינוי לחם ושעשועים, זה היה עוד ברומא העתיקה. מה שחשוב לציבור זה שיהיה לו נחמד, פאן, לקבל את האוכל והשתייה, וכשהבטן מלאה, אז אין דאגות. וכשאין דאגות ואין פיקוח, יכולה להתחיל השחיתות, יכול להתחיל הריקבון. אוקיי, ועכשיו באמת לקראת סיום החלק הזה של הסרטון, התפקיד האחרון. תעמולת הבחירות. במדינה הדמוקרטית לתקשורת יש תפקיד מאוד מאוד משמעותי, כפי שאמרנו קודם, בתיווך בין הפוליטיקאים לציבור, אבל במיוחד בתקופה של בחירות אנחנו יכולים לדבר גם על אמצעי שבעזרתו המפלגות המתמודדות יכולות להעביר מסרים, רעיונות, אל הציבור. בתקופה של בחירות הדבר הזה מכונה תעמולת בחירות. ובישראל ישנו חוק, נקרא חוק הבחירות בסוגריים דרכי תעמולה משנת 1959. ובחוק הזה מפורטות גם ההגבלות על המפלגות וגם על אמצעי התקשורת, איך נעשית התעמולה, היכן מותר להצטלם, לאיזה נושאים מותר להתייחס ולאיזה נושאים אסור להתייחס, איך ישדרו את התעמולה, כמה זמן תעשה התעמולה. הסעיפים השונים של החוק פחות חשובים לכם לעניינה של הבגרות, אבל מי שרוצה יכול לקרוא את החוק. בכל מקרה, מה שחשוב הוא שהדבר מוסדר בחוק ויש הגבלות גם על המפלגות וגם על התקשורת. איך נעשית התעמולה, אבל מה שחשוב לענייננו זה תפקידה של התקשורת בכך שהיא מאפשרת ומעבירה את המידע והמסרים של המפלגות השונות באמצעות התעמולה אל הציבור הרחב, כפי שאמורה לעשות תקשורת המונים. במובן הזה גם החוק מחייב בתשתירי הבחירות והתעמולה להציג את כל המפלגות לזמן זה למשל. כלומר זה לא שמפלגה יכולה לנצל כוח רב יותר ולדבר יותר זמן ולהציג את עמדתה בכך להשיג יתרון על אחרים, אך זה גם לא שאמצעי תקשורת יכול להחליט שהוא מציג רק מפלגה מסוימת לזמן רב יותר. עם זאת, מדובר פה בתעמולה הרשמית הממוסדת, וישנה גם תעמולה מה שנקרא סמויה, שערוצי תקשורת או כתבים כאלה ואחרים יכולים לבצע באופן בלתי רשמי. וואו איזה סרטון מעניין וזה לא הסוף כי מחכה לנו סרטון נוסף, סרטון המשך באשכול הזה, אשכול תקשורת ופוליטיקה בישראל. בסרטון הזה למדנו מה זה תקשורת, מה זה תקשורת המונים, על איך התקשורת מתווכת בין קובעי המדיניות, אנשי השלטון, לבין הציבור. למדנו מהיכן התקשורת שואבת מידע. למדנו גם על ההדלפות, האם הם באמת הדלפות או לא. למדנו על התפקידים הרבים של התקשורת וראינו שאם לחשוב על זה בהיגיון אנחנו בעצם... די מבינים ומכירים אותם מההיגיון ולכן לא צריך להיות בלחץ וללמוד בעל פה את הדברים אלא פשוט להבין אותם ולעבור לרמה של מודעות. ואם יש דבר שעולה מהסרטון הזה זה באמת המתח הזה מצד אחד לתקשורת יש המון המון כוח והיא אמצעי להגבלה ופיקוח על השלטון אמצעי בלתי פורמלי כמובן ומצד שני איך אנחנו נבטיח שהתקשורת לא תשתמש בכוחה לרעה בשביל לעשות תעמולה סובייקטיבית. להשפיע על הציבור לדרכים שליליות, להרדים את הציבור אולי אפילו. אז על העניין הזה אנחנו נדבר בדיוק בסרטון הבא, שידבר על איך אנחנו מבטיחים שהתקשורת תהיה עצמאית, בלתי תלויה, וגם איך אנחנו מגבילים את כוחה של התקשורת. אז זהו למעשה עד כאן השיעור הנוכחי, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההקשבה. אם משהו לא ברור, תכתבו לי למטה בתגובות, אני אשמח לענות לכם ולעזור לכם, ואני משתדל תמיד לענות במהירות. עוד בקשה קטנה. לעקוב אחרי ישראל בטיקטוק, תסתכלו עליו, הוא מתוק, הוא מקסים, הוא מסביר את החומר בצורה משעשעת, קלה וקליטה. יש גם תכנים להעשרה. חלק מהתוכן אנחנו יכולים להעלות גם לכאן ליוטיוב, אבל חלק מהתוכן אי אפשר, או כי זה לא רלוונטי, או בגלל עניינים של זכויות יוצרים, אז ממש ממש שווה לעקוב אחריו. תסתכלו עליו, הוא מתוק, אז פשוט תעשו את זה. וזהו, אני שוב רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההקשבה ולאחל לכם המון המון בהצלחה בבחינת הבגרות ובכלל בחיים. ואם הקשבתם לסרטון הזה בלי קשר לבחינת הבגרות, אשריכם כל הכבוד שאתם רוצים להשאיר את הידע שלכם ולהרחיב אופקים. ואני מבטיח שבקרוב יעלו עוד פודקאסטים בנושאים כלליים שלא קשורים בכלל לבגרות, אבל מעניינים ומרתקים. אז תודה רבה לכם, שאו ברכה, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.